יש לי תחושה שלכל מקום כאשר אנחנו מגיעים, אנחנו לא מגיעים במקרה. אני הגעתי לוורדה כנראה, כי כך היה צריך לקרות. וורדה נתנה לי את הכלים להתמודד עם דברים חזקים, עם משברים מאוד משמעותיים בחיים שעברתי. לפני חודשיים שיקלתי בן, ובעזרת וורדה ובעזרת אנשים נפלאים שהיו לי עוד בדרך, אני מתמודדת עם השכול באופן, לדעתי, הכי בריא שניתן, עם כל הכאב שיש. אני מצליחה להוביל את המשפחה בצורה בריאה. לאורך כל התקופה הקשה שבני חלה, קיבלתי מוורדה את התמיכה כאימא, כפסיכולוגית, כמדריכה לחיים, גם אם היה לה כאב וגם אם היה לה חוזק. היא מאוד הזדהתה עם החוויות הדרמטיות שעברנו. היא הייתה שם תמיד בכל עת שרציתי, או גם כשלא רציתי, היא הייתה לצידי. והיא ידעה לכוון גם את הקבוצה, לתת את התמיכה, שזה היה לזה מאוד מאוד משמעות לעבור את המשבר הלא פשוט הזה. היום אני חזרתי למודעות, כי ידעתי שרק במודעות אני אוכל להתרומם מחדש. הכוח של הקבוצה וההדרכה של וורדה מרימה אותי למעלה, מביאה לי את הכוחות להמשיך ולהתמודד, להמשיך את החיים, להצליח לאזן את הראש, את הלב, את הגוף, לעשות איזון כללי. הכלים שקיבלתי מהסדנה, להתנהל, לדעת לסגור מעגלים, לקבל את השונה, למחול, לסלוח, לאהוב את עצמי, הביאו אותי למצב שיכולתי להתגבר על משברים בחיים, לקבל את הדברים בצורה מבוסתת ובצורה מאוזנת. וורדה עשתה את זה עם המון רגישות, עם המון אינטליגנציה, עם המון ידע. היא יודעת להכיל את הבנות באופן מיוחד, הן באופן פרטני והן באופן כללי. והמקום היום שאני נמצאת בו, אחד הניצחונות שלי בחיים, בזכות המורה המדהימה הזאת, שליוותה אותי מזה 3 שנים ונותנת לי את הכוח, את האמביציה ואת המוטיבציה להמשיך ולחיות למעני ולמען המשפחה שנשארה לי.